ניסיונות קשים, אבל אדם צריך לדעת, אני לא כלב רע. כמו התקשרה אישה שבוכה בטלפון, היא אומרת, אני אמא פונדקאית, זאת אומרת, אני שכרתי אישה שתלד בשבילי ילד, ואני מגדל את הילד, אני צריך לקחת את הילד, זה ההסכם בינינו. ולקחתי את הילד, אני מגדלת אותו, ועכשיו היא רוצה את הילד, זאת שילדה אותו. והיא הולכת מוציאה עליי שאני כאילו לא קשירה להיות אימא, וכל מיני שם רע, והולכת איתי לבתי משפט, והולכת איתי לתביעות, ועוזרות סוציאליות. ושילמתי לה, ועשיתי את הכל לפי מה שצריך, והכל ההסכמה בינינו. מה אני צריכה לעשות על פי האמונה? מה אני צריכה לעשות על פי זה? תגיד לשם, מה שאתה רוצה זה מה שיהיה, השם, אני סומכת עליך. את דואגת לילד הזה, נכון? אכפת לך מה הילד הזה? השם דואג לו יותר ממך. מה שאתה רוצה, השם, מה שטוב לו, לא מה טוב לי. מה טוב לך, השם, טוב לזה, תעשה. אחי, בית מעולם, מה שמציע לי שם רע בית משפט, לכי בית משפט. תחייכי, תגיד לה מילה רעה לי, אני לא אומר, אני מנהל לך. השם שלח אותך להגיד עליי את כל הדברים האלה. זה לא רע בכלל, אני אוהבת אותך, את אישה טובה. אמרת לשופט מה אני חושבת, תחליט מה שאתה... זה לא אתה מחליט השופט, זה השם מחליט. רק אתה הצינור. מה אתה, אני לא מגדלת כלב רע, אני לא נושכת את מי שבא לקחת לי דברים. מאמין בשם, השם מנהל את העולם הזה. אין פה מלאכים שמנהלים אפילו, רק השם מנהל את הכל. אין מישהו שיעשה משהו שזה לא השם. אין. זה מה שגן עדן מבקשת, תן לי את האנשים שהאמינו שאני עושה הכל בעולם הזה. הכל אבל. הטוב ומהרע.